Rexy. Boy. Boy. וואי, היא מאבדת אוריינטציה. רגע, היא עכשיו התעייפה, היא צריכה לנוח קצת. אבא בא ללמוד איך הוא עוזר לאל. איך אבא, אבל את רואה שהיא מאוד עייפה. היא רצה הרבה עכשיו, היא רוצה לנוח. צריכה לנוח. וואו, מה זה קורה? קורה להרבה כלבים רטריברים. אין הרבה מה לעשות, זה בעיה גנטית כנראה של הגזע הזה. או כמו גנטית, אין עוד גן לזה, אבל זה משהו דומה. סוג של... מה שקרה שהיא פשוט רצה יותר מדי, החום של הגוף שלה עולה מהר, והיא לא מצליחה לקרר את עצמה, ואז... את רואה, היא חוטפת מין... כמו אפילפסיה כזאת, כן. ותראי עוד 5 דקות, היא תמשיך לרוץ. לא, היא עכשיו תקראי לה, היא לא באה. רקסי, רקסי. היא לא מגיבה. יש לה נתק. נתק, משהו בעצב. לא. זה קורה כשהיא... אני לא ראיתי אותה מהבוקר. אז היא גם מתרגשת וגם ככה מוציאה את כל האנרגיה, ואז זה קורה לה הדברים האלה. פעם בחודש. קרה, זה פעם שלישית שזה קורה.